קריינות לרדיו וטלוויזיה. כבר 50 שנה, זה האירוע הגדול של אירופה. מרשים יותר, נוצץ יותר, ועכשיו יותר מתמיד. הוא מגיע לשיא השיאים. Fantastic show. 50 שנה לאירוויזיון. האירוויזיון מרעיד את אירופה. אירוויזיון 2005, ב-19 וב-21 במאי, בערוץ הראשון וב-88 FM. מי אמר השמיים הם הגבול? בטח לא פיני גרשון, שמ3 בנובמבר יחזור להוכיח לכם שאין לו גבולות. ארי, יכול להיות שאם תנהל את המשא ומתן בשבילי, אז אנחנו נדבר בעוד שנה עוד פעם. מכבי עילית תל אביב ביורוליג, חמישי אחרי מבט, רק בערוץ הראשון. השבוע בשישי מיכל, יובל כספין, הדוגמנית הבדואית סל מחל, בטי רוקווי, צופית גרנט ומיטל דוהן. וזה עוד לא נגמר. שישי מיכל, שישי ב7. ביום שישי, מכבי חייבת לעבור עוד מכשול אחד כדי להגיע לגמר. שישי ב6, מכבי פוגשת את פנתינייקוס, וברדוביץ' מחכה לפיני גרשון. ובראשון, הגמר הגדול. האם אלופת אירופה תשמור על התואר? מכבי עילית תל אביב במוסקבה צובעים את הכיכר האדומה בצהוב. פיינל פור 2005, שישי ראשון של כדורסל, רואים רק בערוץ הראשון. את האירוע הזה אתם כבר מכירים. אותו היום, אותה השעה, אותו ערוץ. מכבי עילית תל אביב ביורוליג, מ3 בנובמבר, רק בערוץ הראשון.